אני לא יודע מה יצא מזה, אבל יש לי משהו שעלה לי עכשיו בראש, ואני רוצה להגיד אותו, ואני נראה לי אשלח אותו ככה. האם היית סולח לחבר הכי טוב שלך? יש לך חבר הכי טוב, חבר שלך שכבר שנים איתך, יוצא איתך, מבלה איתך, נמצא איתך, אתה אוהב אותו, לפעמים גם הוא קצת מעצבן אותך, אבל בסופו של דבר הוא החבר הכי טוב שלך. והוא עשה טעות. הוא פשוט תחשבו שהוא החבר הכי טוב שלך, עשה טעות. ואתה יודע שהוא טעות, הוא לא היה רוצה לעשות דבר כזה. אתה יודע שזה טעות, ואתה יודע שהוא די מצטער, גם אם הוא לא מראה את זה, אתה יודע שהוא מצטער. אז מה אתם אומרים? הייתם סולחים לו? אם החבר שלך היה עושה משהו בטעות, אם החברה שלך הייתה עושה משהו בטעות? אני אגיד לכם. אתה החבר הכי טוב של עצמך. גם קצת מעצבן אותך לפעמים, גם אם אתה קצת עושה דברים שאתה מצטער עליהם, גם אם אתה עושה דברים שאתה אומר למה לא עשיתי אחרת? איך הגעתי למצב הזה? ואתה כועס על עצמך, אתה כועס על עצמך ולא סולח לעצמך. אז אם אתם סולחים לחבר הכי טוב שלכם, למה אתם לא סולחים לעצמכם? אז כשקורה דבר, דרך אגב היום קרה לי דבר, כשקורה דבר, תסלח לעצמך. תסלח לעצמך כי אתה החבר הכי טוב שלך, ואתה לא עשית את זה בכוונה. אם אהבתם, תעשו לי לייק, תשאירו תגובה, ונתראה בסרטון הבא.